שלום, שמי דורי, אני פסיכולוג קליני ומטפל זוגי מוסמך. היום נדבר קצת על כלים מעשיים בטיפול זוגי, ומי שיצפה בכל הסרטון יקבל טיפים לכלים מעשיים שיוכל להשתמש בהם מיד. טיפול זוגי למדתי באחד המקומות היותר ידועים בעולם, במכון למחקר מנטלי. ממנו התפתחו גישות טיפוליות מרכזיות בתחום של טיפול זוגי, טיפול משפחתי, טיפול קצר מועד. רוב הזוגות שמגיעים אליי רוצים כלים לעבוד על בעיות. אף אחד לא רוצה להיות כבול למטפל זוגי ולטיפול ארוך, טיפול זוגי ארוך. כלים חשובים לכולנו. למעשה, כולנו יכולים לקנות ספרים בחנויות בנושא טיפול זוגי, ובכל ספר או ברוב הספרים יהיו תרגילים ועצות מעשיות. ברוב המקרים לא ממש נוכל ליישם עצות אלו, כי דפוסים נפשיים חזקים מספרים. דפוסים נפשיים יושבים על בעיות רגשיות. רגש הוא תמיד יותר חזק באופן ראשוני מהמחשבה. אחרי זה אנחנו בעזרת טיפול ובעזרת המחשבה מצליחים להשתלט על הרגש. אבל הרגש באופן ראשוני משתלט עלינו. בכדי לשנות דפוסי התנהגות זוגיים צריך כלים חזקים יותר מעצות ומספרים או מהאינטרנט. הכלים שאתן לכם מיד נרכשים דרך הטיפול הזוגי, אבל אפשר, כמובן, וגם רצוי, לנסותם בבית לבד. כדי שהכלים יהיו יעילים, צריך ללמוד את החוקים שלהם ולדעת כיצד להפעילם כשאנו לבד בבית, מול בן או בת הזוג. הרשמו לסדנת הכלים המעשיים לשיפור עצמי של הזוגיות, ולימדו בעצמכם כיצד להשתמש נכון ובאופן מדויק בכלים הללו בכדי לשפר את הזוגיות בעצמכם. הכלי הראשון והמעשי ביותר הוא היכולת ליצור מקום זוגי מנוטרל מהפרעות. ההגעה לטיפול זוגי היא כלי להתחלה של שינוי זוגי, אבל לא רק. אם למשל נוכל לגרום לבני זוגנו לבלות רק איתנו, שעה בשבוע, אבל רק איתנו, יכולות להיות לשעה הזאת השפעות טיפוליות, ממש כמו טיפול זוגי. כשאני אומר שעה רק של שנינו, זה אומר ללא מכשירי אנטי קשר, כמו טלפונים, טלוויזיות ואנשים אחרים. רק אנחנו לבד. אם תוכלו לעשות זאת שעה בשבוע, הרבה מכם יחושו שיפור מיידי בזוגיות. הכלי השני הוא יכולת להביט אחד לשני בעיניים. נשמע מצחיק, הוא פשוט, נכון? ובכן לא ממש. נסו את התרגיל הבא. שבו במשך 5 דקות בלבד והביטו אחד לעיניים של השני, מה שנקרא לשחור שבעיניים או ללבן שבעיניים. ללא דיבור, אל תסיטו את המבט, רק הסתכלו לעיניים של בן או בת הזוג. לאחר מכן, שתפו אחד את השני במה שעלה לכם ברגש ובמחשבה. זה כלי מאוד עוצמתי וחזק, שמאוד מקרב בין אנשים. נסו זאת גם אם יש ביניכם כעסים. זכרו, לא לדבר בזמן התרגיל ולא להסיט את המבט. חשוב שתהיו בחדר שקט ללא הפרעות. הכלי השלישי החשוב הוא היכולת להקשיב באמת אחד לשני ולמחוק לרגע את המחשבות, הביקורתיות והדעות שלנו. נסו לרוקן את עצמכם מביקורת, ממחשבות ומתחושה. ייתכן שזה ידרוש מכם לעשות מדיטציה או דמיון מודרך. מי שרוצה יוכל להירשם בלינק הבא ולקבל חינם את וידאו הדרכה שלי לזוגות מתוך סדנת הכלים המעשיים לשיפור עצמי של הזוגיות. הוידאו נקרא הכנה להקשבה אמיתית לבני זוגנו, ריקון האני הביקורתי. הרבה זוגות, בייחוד גברים אבל לא רק, לא מאמינים שבת זוגם רוצה רק הקשבה. היא לא רוצה עצה, היא לא רוצה דעה, היא רוצה רק שיהיו שם ויקשיבו לה. זה נשמע קצת מוזר. גברים בדרך כלל נוטים לתת עצות, אנחנו נוטים לתת עצות, להיות מעשיים. נשים בדרך כלל אוהבות לדבר, אוהבות שיקשיבו להם. כמובן, אלו הם סטריאוטיפים שקשורים למגדר שלנו. ההקשבה היא כלי טיפולי. אם תתאמנו לעשותה טוב, תראו שינויים טיפוליים בבני זוגכם. הכלי האחרון שאתן לכם בווידאו זה, הוא יכולת לדיבור רגשי על עצמי. רוב הזוגות נוטים להאשים אחד את השני בכעסם ובתסכולם. דיבור רגשי על עצמי מנטרל את המתקפות העדתיות בין בני הזוג. לדוגמה, אם בת זוגי העליבה אותי ואני כועס עליה, אז במקום לתקוף אותה, אביא לה את החוויה שלי דרך דיבור רגשי על עצמי. זה לא פשוט, אני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, במקום להגיד לה, לבת הזוג שלי, את כך וכך,
לקלל אותה ולנעץ אותה. אביא לה את החוויה שלי בצורה הבאה. כשאת אמרת לי את זה ואת זה, אני חשתי אלבון, חשתי פגיעה אישית, חשתי תסכול, התעורר בי המון כעס. ועכשיו צריך לעצור. זאת החוכמה. החוכמה לדעת לעצור ולתת לבן או בת הזוג לשמוע את מה שאמרתי. בהתחלה אולי הם לא יגיבו ולא ידעו וזה יראה להם מוזר. סך הכל זה מהלך שונה ממה שאנחנו רגילים. במקום להתקיף חזרה מתוך העלבון שלנו, אנחנו מביאים את התחושות שלנו לבן או בת הזוג. בסופו של דבר זה משתלם. זה יוצר שינוי, אבל זה קשה, ודורש עבודה על האגו הפגיע שלנו. עוד תוכלו לקבל במדריך המלא לשיפור הזוגיות בעצמנו, בלינק הבא. להתראות.